שלום ילדים יקרים, אני רוצה להעביר לכם משהו על פרשת יתרו. בפרשת יתרו כתוב על 10 הדיברות, והדיברה האחרונה היא ולא תחמוד. ולא תחמוד זה משהו ששונה מכל המצוות האחרות, כי זה קשור למחשבות של בן אדם. כשאני רוצה משהו של השני, זה לאו דווקא אני עושה משהו עם זה במחשבה, בלב. נגיד אם יש לי אח שיש לו איזה מכונית שאני מאוד רוצה, ואני חושבת אני רוצה את המכונית הזאת, ולא מעניין אותי, אז אני מנסה אולי לרמות אותו ולהציע לו משהו אחר פחות שווה, בשביל שרק אני אקבל את מה שאני רוצה. זה לא תחמוד. והקדוש ברוך הוא אומר לנו, יש כוח במחשבה. במחשבה אפשר לחשוב טוב